יברקן, סיימת. תודה. אנחנו עכשיו ממשיכים. טוב, אנחנו ממשיכים. תעשו כמו אוסטריה, זה מה שאתם רוצים לעשות. חבר הכנסת יברקן, חבר הכנסת... סליחה. מה, גדי, איזה הסבר? חבר הכנסת יברקן, אנחנו מדינה תרבותית. חבר הכנסת יברקן, קריאה לסדר פעם שלישית, צא מהאולם. אביר, תסיים עכשיו. זה לא לעניין, אתה חי במדינה יהודית. חבר הכנסת יברקן, תצא מהחדר. כל אלה ששמו... תפסיקו עם הדבר הזה. אביר, סגן השר, סליחה, תסיים את הדיאלוג, תצא מהחדר. אמרת את המילים מחנות ריכוז, תצא מהחדר. תצא מהחדר. סיימת את ההשתתפות שלך בדיון. סיימת את ההשתתפות שלך בדיון. השימוש שלך בצמד המילים הזה הוא דבר בזוי ונלח. תצא מהוועדה. תצא מחדר הוועדה. מיד. מיד תצא מחדר הוועדה.